בכל שיעור ושיעור, וזה צריך עיקר הדיבור. אז בואו שוב, לא נרמה את עצמנו, הציבור לא אוחז בשלמות הזאת, הציבור רחוק מאוד. כולל בדרך כלל גם הדברן והמרצה והרב, איך שלא נקרא לו. אז צריך לדעת שזה לא עוד שיחה בין, כן, לפעמים מדברים משבת, לפעמים מדברים מחג הפסח, חג הסוכות, ראש השנה, יש שיחה על כיפור, שיחה על ראש חודש, שיחה על חנוכה, שיחה על פורים, על ט"ו בשבט. לא. זה שיחה שצריך לעטוף כל שיחה. זה צריך להיות התחלה, האמצע, הסוף, ולעטוף אותו מבפנים, מבחוץ, ובין השכבות. בין פלח לפלח צריך להיות מלא חיזוק, שחבר'ה, תכלי שורה התחתונה, מה יישאר? מה שכן תתפוס. מה תתפוס סור מרע ועשה טוב. ואם לא, אז אתה לא מבין. אז שוב, אז אתה כמו ילד קטן שרוצה ללכת עם הכובע של אבא ועם הנעליים של אבא. זהו. כן, מצטער להגיד את זה, אבל זה לא... מדברים, בסדר, אני מדבר על התחזקות, אבל יש שיעור מיוחד על התחזקות. לא, אז לא הבנת. אז אתה טועה ומטעה. אתה טועה ומטעה בגדול. זה צריך להיות הסוד של כל שיחה ושיחה. על כל כף של התעוררות, אומר רבי נתן, צריך קערה שלמה של חיזוק. ואם אתה לא תיתן את זה, אז כל ההתעוררות שלך לא שווה שום דבר, הלך הכל הפח. היצרה לוקח את זה, הוא לוקח את זה וזורק אנשים לגמרי. מייש את כולם. אומר, חבר'ה, שמעתם מה העניין? צריכים לשמור עיניים, 100%. ואם לא, אז אל תשמרו, אז חבל על הזמן, אז לא שווה. נו, אז מה הרווחנו בזה? אבל זה המציאות של הציבור כולו. אם יש פה 1, 2 שזוכים, אשרי להם ואשרי חלקם, ואני מקנא בהם, ואני מצדיע בפניהם באמת, אבל מה עם כל הציבור? מה עם כל הציבור? לפח, בפירוש. מה זאת? איזה היצר הבא? אבל תשלח אותם לפח, הם לא שווים. בפרצוף הזה, החכם. כן. מה, הם לא מתמידים בתורה כמו שצריך? אז שילכו. אז לא שווים, שילכו. כמה יש פה? 2? מספיק 2, שכולם ילכו. מה זה הדבר הזה? זה עמוק מאמצענו. צריך לדעת, זה צריך ללוות כל יהודי כל החיים. רבי נתן אומר, למה משה רבינו זכה להיות משה רבינו? לא בגלל ההתעוררות שלו.